שלום לכם צופים יקרים, ברצוני לדבר איתכם על דבר שנגע מאוד לליבי. שמעתי על הרבה מבני ישראל שנמצאים בחובות ובקשיים עצומים, קשיי הפרנסה, ורציתי לשתף אתכם בחוויה שעברתי בדידי ועובדה. זה המעשה כשהייתי בגיל 13 למדתי בישיבה קטנה באוהל מועד. הרבנים בשכונה הכניסו אותי דיברו עם אבא שלי והכינו אותי למבחן בגמרא, והלכתי להיבחן בטיפתא, ואז ברוך השם קבלתי לשם. למדתי שם תקופה, ואחרי זה עברתי לישיבה קטנה באוהל מועד. היה קשה, לא אומר שהיה קל, אבל כל קושי מתגברים. איך אומרים, עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. אז כשהגעתי לשיעור ג' בישיבה קטנה, כמו שאמרתי לפניכם, ראש הישיבה, הרב יוסף רווח, שבריא והקיימים ושנים בתוך כל עמו ישראל, נתן לנו שיעור מוסר ביום שישי ודיבר על חומרת העניין שאישה שאינה נשאה את ראשה גורמת לבעלה עניות ולבניה שלא היו חשובים בדור. מה הוא אמר ומה אדבר? כשהגעתי הביתה תפסתי את כל העיתונים הרעים שהיו בביתנו, כמובן שלא באשמת הוריי הכניסו עיתונים, קלוקלים הביתה, אלא שבמקום שהשכנה תזרוק אותם, פשוט נתנה להם אותם בתור מתנה. והם מאוד משפיעים על הנוער כדבר. ואם מידי עבירה לא ניצול, מידי ערעור עבירה ודאי לא ניצול. כמו שאמרו, עם ישראל יצאו למלחמה על מדיין, אם מידי עבירה יצאנו, מידי ערעור לא יצאנו. לכן הביאו כפרה, כל מה ששהו שם במלחמה, הביאו למשה. עכשיו אתה אמר מה? אז אמרו לו, אם מידי עבירה לא יצאנו, מידי ערעור ודאי לא יצאנו. ולכן, והראיה שמידי עבירה יצאנו, הרי לא נפקד ממנו איש, כולנו כאן. אלא מאי? כמו שאמרנו, אם מידי עבירה יצאנו, מידי ערעור לא יצאנו. לכן הביאו את ההפרדה, ותמיד, ומאז, כל מה שמצאו שם שהו ממדיין. פשוט תפסתי את
השנים האלה, זרקתי אותם על הרצפה, דרכתי עליהם, וצעקתי במר ליבי והתחלתי לבכות. אמא! את רוצה שבגללך, בגללך אני צריך להיות חשוב בדור? מה עשיתי לך? ואז היא אמרה, מה קרה? אמרתי לה, את לא מכסה את הראש, תכסי את הראש שלך, הרב אמר כך וכך. כתוב בספר שני לוחות הברית, שאלה הקדוש, אישה שאינה מכסה את ראשה, גורמת, כתוב בזוהר הקדוש, אישה שאינה מכסה את ראשה, גורמת לבעלה עניות, לבניה שלא יהיו חשובים בדור. אז למה את גורמת את כל הצעד הזה? לנו ולאבא. זה אמר לי, טוב, אני אכסה את הראש. זה מה שרצה. זה אני אכסה. אז היא כיסתה את הראש, והבית מאז מנהל מי מנוחה. ואז, כמו שכתוב, תהילים על זה, מי מנוחות אליהם. אם כן, אני פונה אליכם, בנות ישראל, בקריאה נרגשת, כל אישה נשואה. רוצה להציל את בניה, וזה מדבר גם על בנותיה. יהיו חשובים בדור, תהיה להם הצלחה, לפעול על כל מה שהם צריכים. וגם, לבעלה שתהיה לו פרנסה טובה. יצא מכל החובות, כל הצוות, כל הבעיות, שתכסה את ראשה כדין וכך. בית יעקב לכו ממך ברוך השם, בית יעקב ולאנשים. על ידי נשים צדקניות נגאלו אבותינו במצרים, על ידי נשים צדקניות עתידים להיגאל. יהי רצון שנזכה לראות בבניין בית מקדשנו. ורגיעת משיח צדקנו, בן דוד. והנה, כמו שאמרתי, בניין בתפארתנו. אנחנו צריכים לבקש על מלכות בדוד, צריכים לבקש על בניין את המקדש, ודבר שלישי תמיד פורח מהראש אומרים, כן, תמיד פרשי ספר מול הפנים. פשוט תקרא את זה מהכתוב, ככה יקבלו כל הבעל כל הקשור. ובקשו את השם אלוהים את דוד מלכה, אמר רבי סימון בר מנתיה. אין ישראל רואים סימן גאולה לעולם עד שיחזרו ובקשו שלושתם. הדאוד הכתיב, אחר ישובו בני ישראל ובקשו את השם אלוהיהם, זו מלכות שמיים. את דוד מלכם, זו מלכות בית דוד. ופחדו אל השם ואל טובו, זה בית המקדש. ליקוד שמעוני שמואל א' וב'. לא בנועי לעולם, אמן ואמן.